מה השאלה שלך? מה השאלה? מה אותו דבר שאת לא יודעת בעצם שאלה בשאלת? האם זה ודאי, האם זה באמת שבני אדם דומים לבהמות? לא, מה זאת אומרת? אז תראי, את מניחה שהם דומים. קודם אמרנו שאת חושבת שהם דומים במשהו, ואת חושבת שהם שונים במשהו. ואת בעצם רוצה לשאול אותי, האם זה שאני יודעת שהם דומים במשהו ושונים במשהו, האם זה משקף את המציאות האובייקטיבית? זה בעצם השאלה שלנו. האם הידיעה שלי שהם חלק דרך חלק שונים, האם זה משקף את האובייקטיבית? זאת השאלה, נכון? כן. אז בוא נבדוק. אז אני אומר לך, אני לא יודע. בוא נבדוק. במה את חושבת, מאיפה את רוצה שנתחיל? מה הם דומים ומה הם שונים? אני נגיד לא יודע, ניטרלי, אין לי מושג. בוא נבדוק. תני לי דוגמה לדבר שהם דומים או שונים. מאיפה את רוצה להתחיל? דומים. לא יכול להיות ניטרלי. תעצור, דומים, לא, התהליך נתחל לי, דומים. דומים. אוקיי, במה הם דומים? בכוח ההישרדותי שלהם. אוקיי. אבל למה הם דומים? לזה יש כזה, מה זה, לדוגמה, לדוגמה. לדוגמה. תגיד, אריה בורח מאש ובן אדם בורח מאש, נכון? גם. אבל הם לא דומים. אבל זה לא נכון, הם לא דומים. אני עכשיו מייצג את הלא דומים, בסדר? מה אמרת, שיש להם אותו כוח הישרדותי? דומה. אבל הוא לא בדיוק אותו דבר. אין בדיוק אותו דבר, אני גם לא יכול להוכיח בדיוק אותו דבר. לא, אני אומר הוא שונה. אבל בן אדם... למה הוא שונה? למה הוא שונה? אוכלים ומוציאים רעי. מה? אוכלים ומוציאים רעי. לא, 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 שנייה. הלקוח ההישרדותי, האריה שהוא בורח מהאש, הוא רץ במהירות 50 קמ"ש, אתה רץ במהירות 5 קמ"ש. אז זה לא דומה, זה הישרדות אחרת, אנחנו לא באמת רוצים לשרוד, הוא רוצה לשרוד. מה את אומרת על הטיעון הזה? זה דומה או שונה בעינייך? שונה. אז אין ביניהם שום דבר דומה. אז במה הם דומים? אז במה הם דומים בני אדם לחיות? אוכלים. רוצים כדי לשרוד. רוצים? אוכלים? לא, אבל תמצא. אבל הם אוכלים ככה, והם אוכלים ככה, זה שונה. מבחינת הכמות. הם לא אוכלים אותו דבר. תסתכלי, בואו נקדם את התשובה. בואו נקדם את התשובה. נכנס מהפה ויוצא משם. תקשיב, בואו נקדם את התשובה. אני רוצה לקדם לך את התשובה, תקשיבי. מהיבט מסוים, את לא דומה לעצמך אתמול. מהיבט מסוים, את לא דומה לאט לפני דקה. שני אנשים שונים, מהיבט מסוים. מהיבט אחר, הכל אחד. את דומה לך לפני דקה, ולך לפני יומיים, ולא, ולחתול, ולאבן, ולכלום. שני צדדים שונים של אותו מטבע. תכלס, כל שני דברים אתה יכול להגיד יש ביניהם הבדל, וכל שני דברים אתה יכול להגיד אין ביניהם הבדל. זה כל הסיפור. מה היא דומה לאבן? אה? ומה היא דומה לאבן? שניהם קיימים, לדוגמה. ראית את זה? שניהם קיימים. לדוגמה. שניהם מוגבלים, שניהם לא יכולים לעשות את הכל. כן, נפלים בזמן... אלא מה? אז מה אמרנו פה? האם אתה דומה לבהמה? תשובה. מהיבט מסוים אתה דומה לכל דבר אחר. מהיבט מסוים אתה שונה מכל דבר אחר. כל ההבדלים שאנחנו נמצא בין בן אדם לבהמה, זה כאילו הבדל. אתה באמת יודע מה הוא חושב, אתה באמת יודע מה הוא מבין, ונניח שהוא לא מבין, זה באמת שונה. זה שונה מכל הדברים. כל הבדל שלא תביא לי, קודם כל אם אתה מביא, קודם כל אם אתה מביא הבדלים חיצוניים, תכלס אין הרבה הבדלים חיצוניים בין בן אדם לבהמה. אם אתה מביא הבדלים פנימיים, אתה לא באמת יודע מה קורה בתוך המוח של הפרה. כאילו, אתה אף פעם לא בדקת אם היא... אתה לא יכול להיות מהראש שלה שאתה לא הפרה. נכון, אין לך גם דרך לדעת, אתה לא פרה. יפה. אז, וגם אם נגיד בוודאות של הפרה אין תודעה, נניח, ולי יש תודעה, אבל מה ההבדל בין תודעה לאין תודעה? מה ההבדל בכלל בין גוף לנשמה? בסוף אין הבדל, גוף לנשמה זה מאותו חומר. אגב, זה לא שום שעשע, עכשיו אני חושב על זה. כאילו, כשבן אדם, יש את המשפט הזה עם העיתים. אילו ידעתי. אילו ידעתי בעיתים. זה מול אלוהים, אנחנו יכולים להגיד את זה, אבל מול הפרות, לא, הפרות חושב. גם מול הפרות, רגע, תעצור. מול החבר שלך, אני מבין אותו, תראו. זה מה שאני אומר, כאילו. לא מול הפרות, מול בן אדם. כן, לא, אבל אנשים, אני אומר למה אני אומר אנשים, כי הם ידועים כאילו. מול עצמך. נכון. אילו הייתי מי שאני באמת, אילו הייתי יודע מי, אני הייתי מבין את עצמי, אבל לא יודע מי אני, זה לא יודע. זה מה שאני אומר, כאילו לא, אבל כשהיא שואלת על הפרות, היא כאילו מניחה שהיא מבינה, לא נגיד. כן, אבל פרות, אני מראה, הוא אין לו ככה, לי יש לו אין. אבל אלוהים לא, אם לא, אז הייתי יודעת, רק אם הייתי כמוהו. הוא אומר, לגבי אלוהים, אנשים מבינים שעד שאתה לא אלוהים, אתה לא יכול לדבר, אתה לא יודע מה הוא באמת התכוון. אבל לגבי פרה, הוא אומר, אני יודע שאין לה תודעה. איפה יודע שאין לה תודעה? אולי יש לה. להבן, אולי להבן יש תודעה. עכשיו תתבוננו במשהו מסוים.
מצד אחד, מה אמרנו עכשיו? שמבית מסוים אתה יכול להגיד שיש הבדל, מבית אחר אתה יכול להגיד שאין הבדל. אבל את רוצה את האמת? כן. אז התשובה היא כזאת. מצד השקר עדיין אתה יכול להגיד שיש, יכול להגיד שאין, אבל מצד האמת המוחלטת אין. מה זאת אומרת? כי בסוף, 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 בסוף המציאות, כל המקומות וכל הזמנים וכל הצורות וכל המהויות, הכל אחד. אז בסוף, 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 אין שום הבדל. אין הבדל בסוף. מצד האמת. נכון, אבל רק בסוף. נכון, אבל רק בסוף. זה מוביל אותנו לצד האמת, השאלה הבאה. רגע, רגע, שנייה, זה הבנו. מה? זה באמת משאלה שלי. שאלתי אם תורת ישראל, תורת אמת. חכה, רגע, שנייה. זה, לכן, השאלה לגבי בן אדם ובהמה, תשובה, ברמה החיצונית, אתה יכול להגיד שיש הבדלים, יכול להגיד שאין הבדלים, אבל בסוף התהליך, שזה מצד אחד, בסוף התהליך אתה תגלה שאין הבדל שום, הבדל בין שום דבר לשום דבר, אבל מצד שני זה רק בסוף התהליך. אבל בתוך התהליך יש הבדלים.